רשת הדארק ווב היא בעצם נקראת בעברית הרשת האפלה. שם חבויים הרבה מאוד פורומים, בעיקר מנוהלים על ידי האקרים. מי שלא חי ונושם את הרשת האפלה, לא יודע עד כמה יכולה להיות נוראית. זה סוג של ריגול 2022. נתונים פדופילים, במידע על רצח, סחר בבני אדם. עד הזמנת רוצח שכיר לשכן ממול. כל שעה יש המון מתקפות על ישראל, אף אחד לא בטוח. היי ניר. הלאה. אז ספר לי, מה אנחנו בכלל עושים פה? אנחנו נמצאים כאן בחברת שביט סקיוריטי, חברת סייבר, מתמחה בצד ההתקפי בעיקר. אנחנו עושים penetration testing ללקוחות, שזה אומר הדמיה של האקר שנכנס לכל המערכות של הלקוח. אתה מעדיף שמישהו טוב יתקיף קודם את המחשב מאשר שמישהו רע יתקיף לך את המחשב. השלב הראשון שאתה עושה בפריצה זה קודם כל information gathering. זה אומר להשיג כמה שיותר אינפורמציה. וברגע שאתה מזהה הכל ואוסף את כל המידע ביחד, אז אתה יכול לתכנן לעצמך התקפה. התקפה יכולה להיות גם פיזית וגם מרחוק. לפעמים אנחנו עושים גם, נכנסים לתוך החברה עצמה, מתחברים לאחד המחשבים, ודרך אותה עמדה שיצרנו לנו בסביבת הלקוח, בסביבה הטבעית שלו, אנחנו כבר מנסים לאתר את כל חולשות האבטחה שנמצאות בשרתים של הלקוח. שורה תחתונה לגרום כמה שיותר נזק לחברה, לפני שהאקר אמיתי יעשה את זה. מתי שאני מסיים ומראה להם את התוצאות, הם ידעו איך להתמגן בהתאם. ספר לי קצת על הצד ההגנתי שאתם מתעסקים בו. הצד ההגנתי בעצם כולל בתוכו הרבה מאוד מרכיבים. בעיקר אנחנו מתעסקים בהגדרת פוליסה, שזה ממש תורה שלמה בפני עצמה, על כל מוצר ומוצר של אבטחת מידע שנמצא בארגון. מה קורה במידה ומישהו מנסה להיכנס? איך המערכת מתנהגת? האם היא מבטלת את אותו איום? האם היא מאפשרת לו כניסה שנייה לניטור יותר מעמיק? ברגע שקנית מוצר מאוד יקר אפילו, שנחשב לטופ היום בשוק מבחינת אבטחת מידע, אבל לא ניהלת אותו מבחינת פוליסה בצורה באמת חכמה, המוצר הזה כרגע הוא חשוף ביותר, ולא משנה אם זה נחשב מוצר דגל. אנחנו גם בונים, זה נקרא honeypots, מלכודות דבש, משכפלים כל מיני דאטאבייסים שקשורים לאותו לקוח, ומפרסמים אותם בעולם תחת השם של אותו לקוח, תחת כתובות IP כאלה ואחרות, אפילו קונים דומיינים שהם זהים לדומיין של הלקוח, כך שההאקר באמת מנסה לבדוק אודותיה של חברת X, הוא מוצא את מה שאנחנו בעצם התמענו שם, הוא מנסה לפרוץ אליה, הוא מצליח לפרוץ, כי אנחנו דואגים שזה לא יהיה קל מדי, וההאקר מבחינתו מבין שהוא באמת הצליח להגיע לארגון ויש לו מכרה זהב כרגע ביד. ככל הנראה הוא יפסיק את אותה מתקפה על אותו לקוח, כי אין לו מה, הוא כבר הצליח מבחינתו לפרוץ אליה. בוא נדבר קצת על מודיעין התקפי, הבנתי שזה משהו שאתם מתמחים בו. בעצם מה מדובר על מודיעין שנסחר ברובו ברשת הדארק ווב. אני אחראי על כל איסוף המודיעין של החברה. אנחנו מתעסקים בעולם מאוד מאוד בעייתי. כשאנחנו מתעסקים עם דברים כאלה, מן הסתם כנראה שם דברים פחות בעייתי. בשביל להתחבר לפורומים של האקרים רציניים, אנחנו צריכים להיות מאוד בצד האקרים מאוד מאוד בעייתי. ובין היתר אנחנו נחשפים גם לנתונים פדופילים. אנחנו נחשפים גם למידע על רצח, למידע על שמסוגל לסכן את הביטחון של מדינת ישראל. התפקיד שלנו הוא לתפוס דרך מידע שדלק מחברות לאחרונה. בין אם זה מידע הכי קטן, יוזרים בפסווד עד לרמה של דאטאבייס שיכולה להפיל את כל הארגון. אנחנו מוצאים הרבה מאוד חברות ישראליות שלא מודעות בכלל שהמידע שלהם הוא חשוף כרגע לכל רוכש בדארק ווב. אנחנו מביאים את המידע שמצאנו, שהורדנו אותו, בין אם קנינו, בין אם השגנו אותו ללקוח, והלקוח יודע כיצד לטפל בדלף מידע הזה. ולפעמים גם אנחנו מוצאים הרבה מאוד פרצות אבטחה שנחשפו בדארק ווב, ולפי זה הלקוח באמת יכול לבוא ולתקן את מה שכבר בעצם, שהוא אפילו לא היה מודע לזה. אומרים שמלחמת העולם השלישית זה בסייבר, לדעתי אנחנו כבר שם. בעקבות חברות אבטחה כמונו, אנחנו מצליחים להגן ולמנוע חלק גדול מאוד. הסיכוי של חברה להחזיק מעמד ללא הגנת סייבר הוא אפסי. אני ממליץ לכל בעל עסק באמת לסחור penetration tester שיבדוק את ההבטחה שלו, כי אף אחד לא בטוח. אנחנו משתדלים לעשות מה שאנחנו יכולים בשביל לייצר עולם טיפה יותר טוב ממה שאנחנו יכולים. וכל חברה חייבת שתהיה לה הגנת סייבר כזו או אחרת.